שלום, ערב טוב. זה ערב מאוד מיוחד ומרגש בשביל כולנו. מי שהכיר את הסיפור של גוש קטיף, מאז שהוא חי שם ומי שנפגש בו אחר כך. השיר הבא שאני אשיר, זה שיר מקורי, שכתבתי אחרי שפגשתי את דמותה של מרים, מרים הנביאה. קראתי איזשהו מאמר עליה, והוא מאוד נגע בי. הוא סיפר על מי הייתה ומה היא עשתה בתוך הקהילה ובתוך המשפחה ועל היכולת המיוחדת שלה לרפא אנשים, בעיקר לקחת קשרים שהיו קיימים ונחרבו ולהחיות אותם מחדש. היא ידעה לצלול לתוך התהום ולא לפחד ולהסתכל דרך החורבן ודרך האתגר ולהחיות מחדש את הניצוץ של החיות שהיה שם. אז השיר הזה נכתב והולחן ונכנס למגירה, כמו עוד הרבה שירים. וככה החיים התגלגלו, ולפני שנתיים עברתי לגור עם המשפחה שלי בבני דקלים, שזה יישוב שהוקם לפני עשור, מגרעין המתיישבים של נווה דקלים. ואני ככה מסתובבת ופוגשת את האנשים, ולומדת להכיר אותם, ועם הזמן ראיתי שיש להם את אותה יכולת שהכרתי ממרים, להתבונן דרך הכאב אל תוך התהום, פנימה פנימה, ולהצליח להחיות את האהבה ואת האמונה, אנשים שנחרב עליהם הרבה מעולמם, והצליחו לבנות מחדש, והצליחו להחיות ולהצמיח מחדש את האהבה לאדמה ולמדינה, ולהפריח חיים חדשים. זה השיר הבא, מבט אל התהום, שהוא מספר על הקשרים שמרים החייתה, ואני ככה מהמקום שלי מחברת אותו לכל אנשי הגוש שזכיתי להכיר, ובטח אלה שאני עוד לא מכירה, שקמו מחדש ובנו חיים ואהבה. ימים הולכים, ימים באים, בתוך עינייך מתחלפים צבעים. בואי ילדתי, אתן לך יד. זה לא קל, אבל את לא לבד. מול מעיין כאב נלמד לשתוק. כבר ראינו מה רופך מתוק. אני אשיר לך, עלי. בראה לי מן התהום, אביאי לי להרוות את הצמח, מי מרפא ונחמה. שבעה ימים כמו שבעים, אפליג אליך על פני גל געגועים. היה איתי רושת ליד, אתה זוכר, אנחנו לא לבד. בים של אהבה נצלול עמוק אל מקום בו מר הופך מתוק, ואז נשיר כך. עלי, בראה לי מן התהום, אביאי לי להרוות את הצמח, מי מרפא ונחמה, מי מרפא ונחמה.
רעים. אחותי, הנה לך יד. זה כואב, אבל את לא לבד. הכל נראה רחוק, אך יום אחד מה יהפוך מתוק, ואת תשירי עלי ברעלי מן התהום, אביאי לי להרוות את העצמה ממרפא ונחמה, ממרפא ונחמה.